תודה רבה לך, אני מאחלת לך ולאבא שלך בהצלחה, וגם תודה רבה לך, ואני רוצה להגיד שלום לרחל סתיוי. שלום וברכה, בוקר טוב. בוקר אור, את נראית נפלא. תודה רבה. מאוד רזית, רחלה. נכון. כמה? ירדתי 17 קילו. בכמה זמן? בשנה. שזה המון, אבל זה מתון, נכון? זה בריא. זה מתון וזה בריא. כן, ועשית את זה בשיטת אברמסון, את רוצה לספר לי עליה? זה דיאטה ללא גלוטן וללא סוכרים. שזה מה זה אומר? מה אנחנו שזה לא... אומר, אנחנו מפחיתים את כל הקמחים למיניהם, ואת כל הסוכרים שלא הכי חיוניים לגוף. מה כן אוכלים? אוכלים המון ירקות, בשר כמה שתרצה, עופות, דגים. יש יותר לאכול מאשר בדיאטה, במהלך החיים הקודם, שהיה למעשה קמח כן, כל כמות. אבל רחלה, הרי זו לא הייתה הדיאטה הראשונה שלך. לא, אני כבר... וזאת הצליחה. ממרומי גילי אני למודת דיאטות, מה שנקרא. שבעת דיאטות. שבעת דיאטות, כן. וזו דיאטה שאכן הצליחה, כי היא התאימה לי. אבל מה... איך הגעתי אליה? לא, מה יש בה? זאת אומרת, מעבר זה שאת לא צריכה לאכול גלוטן, יש בה את הסובה, זאת אומרת, יש לך את ההרגשה של הסובה, את הרבה יותר ערנית ללא סוכרים למיניהם. מה נתן לך את הכוח? לעשות את הדיאטה? יש סיפור שם של אבנים, לא? אתה גם עשית את זה, לא? זה לא בדיוק אבנים, זה קטע. אוקיי. זה לא בדיוק אבנים, את מגיעה למרכז הרפואי שלהם, בכל מקום הוא נמצא, והם למעשה עושים לך מין סדנה כזו של גמילה כביכול, מסוכר וגלוטן. עכשיו זה נורא תלוי בך. זאת אומרת, אם את החלטת ואת די מבינה עניין, את רוצה להיות רזה יותר, את רוצה להיטיב עם גופך. אני לא התחלתי את הדיאטה מתוך רצון להיות דוגמנית, אלא היה קטע של בריאות. וברגע שהחלטתי שבריאותית, אני מתחילה להרגיש קצת לא טוב, כמו צרבות, ואני אחות גם במקצוע לשעבר. אז אמרתי, אני לא רוצה כל מיני סותרי חומצה למיניהם להתחיל בגילי. ואמרתי, ננסה את הדיאטה, ואכן לי, לגבי עצמי, עם הבגרות שלי היום, זה התאים. זה לא דיאטה אפילו, המילה דיאטה תמיד כאילו... זה מלחיצה, המילה דיאטה אכן מלחיצה, אבל זה אורח חיים יותר נכון. שהישראלי ממוצע עובר 7 סדרות של דיאטה בחייו. מינימום, כן. אבל אם הסוכר הוא אויב האומה, למה לא להוציא אותה מחוץ לחוק? כי נורא כל מקום אומרים לי בלי סוכר. כי זהו, כי מאוד אוהבים את זה, ומי שמתרגל, זה מין סוג של באמת מתרגלים. גם מניסיוני, הסוכר, נורא קשה להיפרד ממנו, אבל הוא מאחר מצב רוח בסופו של יום. בסופו של דבר, נכון. הוא מקלקל את המצב רוח. בפירוש כך, לפי השעת נראית. אתה אומר שלה יש מצב רוח. לא. כן, היא נראית מעולה. נכון. וגם... דיאטה של אורז מלא לפני שנה, ירדתי 14 קילו ב5 חודשים. זה על אותו... כן. מה את עושה? תראי, יש לי חנות... זהו, אתה שמעת חזרה ואת לא. יש לי חנות אופנה ביבנה. כן. ואני מוכרת לכל המידות, גם לרזות וגם למלאות. מה שקרה שלא הייתה לי בעיה לעבור כל הזמן לבגדים קצת יותר גדולים או קצת יותר קטנים. כי היו לך במלאי. כי היו לי במלאי ושלפתי והתלבשתי. אז מה שמינפתי הפעם, שברגע שרזיתי יותר, אז הכנסתי ליין של מעצבות צעירות למידות יותר קטנות. ורגע זה טוב, פשוט יש לי קהל עכשיו יותר במידות שלך, שמגיעות אליי. וזה כיף להלביש נשים, ומה את עושה כשאת רואה איזה, נגיד אם היה יושב פה על השולחן איזה, שבט איזה עוגה מדהימה? זה כבר לא מעניין אותי. קראת את זה מה... כן, פשוט החלטתי שלא, ואני מפסיקה עם זה. אבל אין את הרגעים שאת... יש, ברור, לכל אחד יש. היתרון שלנו מחולה צליאק, שגם אם אני אגע במשהו שמכיל גלוטן, לא יקרה לי כלום, לא ייקחו אותי למיון ולא יהיה לי שום פריחה. להבדיל מאחרים שהם חולים באמת. אז בקטע הזה אני פשוט מתנהלת כאילו אני לא רואה, ואני ממשיכה, וטוב לי, ואם את נופלת מה שנקרא, אז למחרת את קמה מחדש ולא קורה שום דבר. ושוב... כשכל העיקרון של הדיאטה הזאת, בעצם המסר, הבשורה שלך פה זה לא לאכול... לא לאכול את כל הקמחים למיניהם, שאת יודעת, שום קמחים. קמחים. קמחים, נבהלתי. קמחים, לא. ראיתי משהו ירוק משגשג קורא. ואותו דבר לגבי הסוכרים, זה הדבר היחידי. אני לא עושה פעילות ספורטיבית. את יכולה, לא יקרה לך כלום, את לא עושה פעילות ספורטיבית. לא, אני לא עושה פעילות. את צודקת, אחרת לא היית שוברת רגל ובגלל זה לא שברתי את הרגל כמוך. מה אני צריך ספורט? הנה, אני שמחה שנכנסת לשיחה. נקודת הלחם שחררה ממך משפט. לא, יש המון נשים שלא יכולות ללא זה. אבל ברגע שאת מחליטה, אז את אכן בצורה בוגרת, זו החלטה שלך, זה לא משהו שכופים עלייך, אז את עושה את זה. והיום דווקא... זה חייב להיות הכל או כלום? לא. את יכולה מדי פעם ולא יקרה שום דבר. בזה אמרתי שאנחנו לא חולים במחלה מסוימת. המשפחה שלך נגררה גם היא לדיאטה כזאת? לא נגררה. דווקא יש לי בן שעוסק, הוא מאמן חדר כושר, והוא עוסק בפעילות אינטנסיבית ויומיומית. ואני לא.
לי לא מתאים הקטע הספורטיבי. הוא לא גורר אותך ואת לא גוררת אותו. ואני לא גוררת אף אחד, אנחנו מכבדים אחד את השני וכל אחד עוסק בעניינים שלו. וזהו, ועכשיו יצרתי עוד, יש לי בחנות שלי ביבנה, כל הלקוחות שמגיעות, הן פשוט נהנות ומקבלות את המרשמים של אבו מסור. כולם נראות טוב כמוך. הן נראות אפילו יותר טוב, אתה לא תאמין. מה הכתובת? מה הכתובת? הדבה, זה בנווה אילן, ביבנה. מצוין. טוב, אז אנחנו יודעים עלייך ענת כוכבא שאת מאוד אוהבת לחם ומאוד אוהבת לאפות. בהחלט. עכשיו אני רוצה גם לספר שאת קלינאית תקשורת, מנכ"ל של הדים, שזה מכון של שמיעה, נכון? נכון. ונתקלתי בזה גם ברמה האישית, אנשים, יש להם הסתייגות להיעזר במכשירי שמיעה. נכון, יש להם הסתייגות קודם כל להודות בכך שהם סובלים מליקוי בשמיעה. למה? זה כאילו סימן של זקנה. והיום... גדעון מהנהן במרץ רב. אני אחד הקליינטים שם. אתה פה צריך הכל, גדעון? גם רואים את זה. תמציאו משהו ששותלים אותו. בוא נגיד ככה, אני לא מסכימה עם האלמנט הזה של בושה עקב הרכבת מכשיר שמיעה. מכיוון שבעיניי הרבה יותר מבייש עם בן אדם, כמו שראיתי מרואיין אתמול בטלוויזיה, מנותק בקבוצה, ורק כשהמראיינת פנתה אליו, הוא התעורר לחיים, והיה צריך גם לדבר אליו פעמיים על מנת שיבין את מה שנאמר לו. אני אגיד לך יותר מזה. יש אישה אחת שכרגע צופה בנו, אישה שאני מאוד מאוד אוהבת, אני לא אגיד מי זאת, אבל אני כן יודעת להגיד